מה הקרקטרס, ולהבין כל מה שיש להבין על אסקי. גם יוניקוד הוא נורא פשוט. מדובר בסך הכל ב-630 עמוד צפופים, ועם הרבה מונחים, לא כולם מובנים מאליהם, לא כולם אמורים, עניין של מה בכך. אבל יוניקוד גם עושה קרקטר שהוא מדבר על code points. וה-code points הם מ-0 עד, כמו שאתם רואים, 1-0-0-0. הרוב המכריע, אפשר לומר שכל הכתבים שאתם תראו מודפסים על נייר או מוצגים על תחליפי נייר, אפשר לתאר אותם ב-16 ביטים ב-4 הקסדסימלס. הרעיון מאחורי יוניקוד היה למצוא דרך שכל מה שניתן להציג על נייר או משהו שעל משהו שנמצא, המטה אינפורמציה על משהו שניתן להציג על נייר, אפשר יהיה לייצג אותו בעזרת יוניקוד. אפילו הייתה שמועה, אני לא הצלחתי לאמת אותה, אני חיפשתי את זה, והייתה שמועה שיוניקוד, מישהו המציא אפילו קרקטרס לשפה קלינגונית. יש מישהו כאן שהוא טרקי? סטאר טרק? Anybody? לא. טוב, אם הייתם כמוני וכמו הבנים שלי, אז הייתם יודעים מה זה. אז יש קלינגונים ויצורים אחרים, ומישהו, התסריטאי של סטאר טרק, חיבר שפה עם תווים ועם דקדוק, עם כל הדברים האלה, והשמועה אומרת שיש את זה ביוניקוד. חיפשתי את זה, אני לא מצאתי, אבל אני יודעת שזה יותר מדי זמן. יוניקוד מדבר על סקריפטס, לא על שפות. אז לדוגמה, הסינית, היפנית והקוריאנית, כולן הן תחת אותו סקריפט. כמו כל השפות האירופאיות שמדברים, שכותבים אותם בתווים פחות או יותר לטיניים, לא? יש וריאציות כמו בגרמנית האומלאוט, או בצרפתית האקסן וכולי, סירקומפלקס וכולי. בגרסה 6.0, היום כבר יש 6.1, לא דרכתי לעדכן את השקף, היו 93 סקריפט, עברית, ערבית, תמילית, כל אלה הם חלקים של הסקריפט ביוניקוד. למי שזוכר את הקוד פייג'ס של מייקרוסופט, אז היה קוד פייג' לעברית, ואין שם מעל ה-127, היה תחום שאפשר לדחוף את העברית, אבל אם דחפתם לשם את העברית, כל האומלאוטים נעלמו. ואם רציתם להחזיר אותם פנימה, הייתם צריכים לבחור בקוד פייג', אבל אז כל העברית הייתה נראית כמו גרבג', שאתם מכירים את זה. היוניקוד אומר, אנחנו נאפשר גם עברית, גם ערבית, גם לטינית, גם אומלאוטים, כל מה שרוצים, באותו מסמך, באותו קרקטרס. אבל יותר מזה, כל מיני דברים כמו מספרים ופונקצ'ואציות שונים, ותווים, תווי מוזיקה, ואפילו טעמי המקרא בעברית, כל הדברים האלה יש להם קוד פוינטס ביוניקוד, והם... ואתם יכולים לעמד אותם, לצרף אותם בכל צורה שהיא. עברית בזה היא בין
בין הגבולות האלה, אתם רואים, זה לא, לא כל כך הרבה. אני יכול להראות לכם את זה בעוד רגע. אתם תסלחו לי, המחשב הזה לא שלי, אני שונא. אני אבטר את זה. שהמחשב לא שלי כבר אמרתי. למה זה? סורי, אתם רואים משהו? אני מתנצל, אבל זה כל העברית אתם רואים, לא בעיה. אבל כאן יש, אני לא מצליח להרחיב את הדבר הזה. זה PDF. תלך לביו למעלה. כן, אני מנסה. נראה מבטיח. יש לי את מים? לא, משתפת. זאת. השני. אני רואה, אני רק לא. יש לכם הרבה סבלנות, אני מקווה. בסדר. ומה אתה? אם אתה אנטרסקור... הנה, אבל אתה יכול את השורה השנייה שם. זום אאוט. דרך אגב, אתה יכול בטולבר, זה אולי למצוא את הטולבר שעושה את זה. יש טולבר, זה באמצע. זה היה קונטרול שלום שהיה צריך פריקוויץ. יש את הפיט פייג' ואקטואל סייז. נעשה את הפיט פייג'. פיט וויץ, נשמע טוב. זה עובד? אוקיי. אתם רואים, העיגולים האלה, יש עיגולים. ונקודה, עיגול עם, זה טעמי המקרא, גם כל אלה הם טעמי המקרא. שם למעלה אתם רואים את החיריק ואת הצעירי ואת הסגול. כל הדברים האלה הם אומרים שאתם יכולים לקחת, נניח את הטט, 0508, לשים מתחת לזה סגול וזה יהיה טט, את ה-0585. שני תווים, שני code points של Unicode, יוטט עם סגול למטה. מי שיודע טיפה ערבית יודע שיכולים להיות שם הרבה, כמה דברים למעלה וכמה דברים למטה בו זמנית. העיקרון הוא,
הדברים הראשונים מיד אחרי הקרקטר הראשון יהיו הראשונים נניח מלמעלה, ואם יש עוד אחד מלמעלה הוא בא אחד מעלה וככה הלאה. ככה בונים, מעמדים כמעט אפשר לומר את כל מה שאתם רוצים להציג על הזה. מה זה כל המקומות האחרים? כל המקומות האחרים לא מאוכלסים, את מתכוונת לאלה. זה שמירת מקום כזאת? זה שמירת מקום, אולי בה... אולי נמציא שפה חדשה. אם צריך... אותיות כתיב אולי יצאו לסיבים. יבואו, לא, אותיות כתיב, או, טוב שאת מזכירה לי. זה לא שייך לפונטים. יוניקוד זה אזור אחד, פונטים וגודל פונטים זה דברים אחרים. סליחה? אצלם הגדול והקטן זה שונה, אולי גם אנחנו נמצא. כן, יש. את מקדימה את המאוחר, יש מה שנקרא collation, collating sequences, איך ממיינים לפי האלף, בית וכולי. אותיות גדלות וקטנות לנו אין, ללטינית יש. אני לא יודע איך שפות מוסינית, או תמינית, או אחת, או אורדו, איך הן יש להן וריאציות. לערבית יש ארבעה סוגים, לכל אות כמעט, יש ארבעה סוגים. כשהיא עומדת בפני עצמה, כשהיא בתחילת המילה, כשהיא באמצע המילה, כשהיא בסוף המילה, הן נראות אחרת. ויש קרוב ל-24 אותיות בסיסיות, כמעט כפול ארבע, כמעט, כי יש אותיות כמו א', כך קוראים, א', שהיא תמיד עומדת בזכות עצמה. אז היא לא מתחברת, לא מימין ולא משמאל. כל הדברים האלה נמצאים כקוד פוינט, וההבטחה של ארגון היוניקוד הוא שלעולם הוא לא יבטל משהו וישים משהו אחר במקום. כלומר, אם לא יקרה שהכף תוחלף בכף סופית נניח. כי זה יתפור, זה לא יהיה backward compatible. יהיו רק דברים נוספים, לא יהיו דברים שונים. זה ייקח לי רגע לחזור למצגת, חשבתי שזה מספיק. למטה. את פאורפוינט אני מכיר. יוניקוד מכיל גם קודים, קוד פוינטס, לבי-דירקשנל טקסט. הוא אומר, מכאן ואילך מתחיל משמאל, right to left. כאן מתחיל left to right. הרבה כלים שאמורים היו להכיל את כל הקרקטרס האלה, את כל הקונפוינטס האלה, לא עושים את זה. למשל, למישהו יש ניסיון ב-Outlook, אתם כותבים בעברית, זה נראה לכם בסדר, אתם שולחים את זה, זה הולך לתיקייה של הדברים שנשלחו, אתם פותחים, הכל כבר לא נראה אותו דבר כמו שכתבתם. למה? כי הם זרקו את הקוד הזה של ה-left to right ו-right to left, הם זרקו. אז, ועוד הערה, אתם תראו למשל באדיטור, support של Unicode. יופי, אתם חושבים, הנה, אנחנו יכולים לכתוב עברית. תרגיעו, כמו שנאמר. בי-דירקשנל זה לא אומר שתומכים באמת בעברית, כי הם לא תומכים באותם קוד פוינט של בי-דירקשנל. יש עוד טענה שהיוניקוד, יש להם בי-דירקשנל אלגוריתם, אומרים שהוא נורא, אבל גם אלה שאומרים שהוא נורא אומרים
אנחנו לא יכולים לחשוב על דרך לשפר אותו. זה פשוט לא מסתדר, דברים לא מסתדרים. לדוגמה, אתם כותבים מספר טלפון 08 קו 599 רווח, פופ, זה כבר מתהפך לשם. למה? מפני שהיוניקוד בי-דירקשנל טוב. הוא מנסה להיות יותר מדי חכם. הוא אומר, אם זה מספרים, הם הולכים, אני כותב עברית, ואז אני כותב 32,000. אז מספרים הולכים משמאל לימין, אפילו שהם בעברית. אז אנחנו צ'יק, מתחילות ספרות, אני אהפוך את הכיוון. אבל אז באמצע אתם שמים רווח, אומר, זהו, גמרנו עם הספרות, אפשר להתחיל מילה חדשה. הוא מתחיל את האפסים לשים אחרי. בעיה. אין לי פתרון. הוא תומך ברעיון של פרדרה. זה משהו, זה מושג מעולם ה-World Processing. World Processing, אתם מכירים אולי, יש שורה חדשה, אבל אם אתם, אז יש שורה חדשה, הוא מסתדר יפה לבד עם שורות חדשות, קוראים לזה Soft Character, אבל כשאתם כותבים שנגמר הפרגרף, אז הוא מתנהג אחרת, המילה, הקרקטר הבא יוצג בשורה חדשה וכולי. זה אפשר יהיה לעמד את זה, כל מיני דברים טובים יקרו, ויש לזה תימוכים גם ב-HTTP. סליחה, ב-HTML, שם גם יש מדובר על פרגרף, פרגרף זה יחידה אורגנית, שמבינים אותה ויודעים איך לעמד אותה ואיך להציג אותה על המסך. בעניין כיווני טקסט, זה כמובן תומך ב-left to right, right to left, ואחד שהוא בתוך השני, כמו שאנחנו כותבים, מי שכתב מסמך טכני בעברית, נתרע מזלו והוכרח לעשות זאת, יודע שכל זמן הוא עובר מכיוון א' לכיוון ב', אתה כותב איזשהו דבר, אז רק מילות הקשר הן בעברית, וכל היתר הדברים הם בשפה מוזרה ששמה אנגלית. דרך אגב, אתם יודעים שהאנגלית היא השפה השלישית הכי נפוצה בעולם. הראשונה, מי יודע מה הראשונה? מנדרין, סיני. מנדרין. השנייה? ספרדית בטח. ספרדית, כן. אפילו לא, לא, מפני שבהודו יש כל כך הרבה שפות, אז אף שפה ההודית היא לא במקום השני. נדמה לי במקום הרביעי או החמישי. טוב, אתם יודעים ששפות מזרחיות, אוריינטליות, כותבים, כתבו לפחות פעם, מלמעלה למטה. אז זה תומך מלמעלה למטה, אבל הטורים יכולים ללכת מימין לשמאל או משמאל לימין. ויש אפילו בוסטרופדון, זה יוונית עתיקה למהלך השור. אני לא יודע אם כמה מכם חרשו בשברים, אבל כשאתם מגיעים, אתם חורשים תלם, אתם לא תחזרו לתחילת השדה כדי לחרוש את השני, אלא תשתובבו ותחרשו בכיוון ההפוך. זה מה שעשו המצרים, לפחות בתקופה מסוימת. המצרים את ההיגרוליפים שלהם כתבו ככה ואחרי זה ככה. יש לי מכר, התחרפן קצת לאחרונה, והוא קורא הירוגליפים כמו שאני ואתם קוראים את השפה השנייה שלהם. אז זה די לתסכל לטייל איתו במצרים. היום לטייל במצרים לנו לא ילך כל כך טוב. אבל הוא יודע לקרוא את זה יופי, והוא באמת אישר, לא אומר לא כולם, אבל אחרי זה הם כתבו, הם בדרך כלל כתבו מימין לשמאל כמון. עוד דבר, עוד נקודה היא שיש הרבה את האותיות האלה שאני קראתי להם מקודם אומלאוט, אם זה לא אומלאוט, זה משהו בשוודית, לא יודע איך קוראים לו. ובגלל אותן code pages,
היו קרקטר שמובנים, זה ה-A עם העיגול למעלה, היה קרקטר כזה והיה לו קוד, C5. תשימו לב, זה מעל, מעל ה-127. אז קודם כל, גם זה יכול להציג את זה, אבל גם ה-Code Point הזה יציג את ה-Fully Formed Character A עם עיגול למעלה. אבל בנוסף הוא יכול להיות מוצג על ידי שני Code Point בזה אחר זה. הראשון יהיה ה-A, הסטנדרטי, תשימו לב, זה 41 שנמצא בתוך ה-ASCII, והשני נמצא הרבה מעבר ל... הוא כבר נמצא באזור מעל ה-255, והוא אותו עיגול מקופקד, אתם לא רואים את זה כאן, עם העיגול הקטן למעלה. ככה מייצגים את ה-A, וכל השלוש צורות האלה הן חוקיות ותיתנה את אותו, את אותה תוצאה. אל תחשבו שזה יופי, זה נהדר, טוב, כי אנחנו לא צריכים לשנות מסמכים ישנים. אבל עכשיו תראו לעצמכם שאתם רוצים לחפש מילה שבתוכה יש את ה-A עם הדבר הזה. לא, מה תחפשו? את זה, את זה ואת זה, ומה עם זה? להתחשב בזה, לא להתחשב בזה, תלוי מה אתם רוצים. אם אתם בהחלט רוצים את ה-A עם הזה ולא שום דבר אחר, אתם חייבים להשתמש בשני אלה. אבל לא, אנחנו עוד נחזור לנושא הזה כשנדבר על נורמליזציה. מה זה בין C5 ל-128? סליחה, זה הקרקטר שהיה בקוד פייש השווי. זה מה שישנו גם בקוד פוינט של... זה הקוד פוינט של אותה אות ביוניקוד שתיתן את אותו דבר. יש גם את זה וגם את זה וגם את זה. encodings. אתם בטח, אם קצת יצא לכם לפתוח מסמכים או לפתוח דפי אינטרנט, מצאתם את האנקודינג ולא בדיוק ידעתם מה לעשות, אבל ראיתם ש-UTF-8 בדרך כלל עובד. לפעמים צריך Windows 1255, זה העברית. ה-Windows 1255 זה code page. הוא כולו 255 characters. זה העברית. זה הרבה אתרים בעברית, הם לא יוניקוד, הם המקודדים אחר. אבל ליוניקוד יש קידוד משלו, בווינדוס זה 65550, אם אני זוכר נכון, משהו כזה, אבל לפעמים, אבל גם רואים את ה... קידודים שאני אדבר עליהם היום. עכשיו, אתם תקראו בפרל, שפרל תומך החל מ-5-8 משהו, הוא תומך ביוניקוד. אז הוא תמך ב-5-8-2, הוא תמך בערך. היום ב-5-14 ובטח ב-5-16, שאני עוד לא התקנתי אצלי, הוא תומך יפה מאוד ביוניקוד ואין שום בעיה. אנחנו נגיע לזה איך משתמשים בזה. אבל האנקודינג, כן, ובפרל תקראו, יגידו לכם שהוא תומך ביוניקוד והקידוד הפנימי הוא UTF-8. ואז תמיד תראו ליד זה sort of או בערך, או קרוב, או כמעט, כל מיני הסתלגויות. אני, האמת, לא הצלחתי לרדת, אני חיפשתי הרבה, ואתמול חיפשתי שוב, אולי יש משהו חדש. לא מצאתי באמת, באמת, איך קרקטרס מיוצגים בתוך יוניקוד. אבל אני יכול להגיד על זה שני דברים. א', לא אכפת לכם. ב', לא כדאי לכם לדעת את זה, כמו שרלוק הולמס שלמד שכדור הארץ הוא עגול ומיד ניגש למחוק את זה מהזיכרון,
לתפוס ניירונים, מה שהיום אנחנו קוראים ניירונים בראש, אותו דבר, לא כדאי לכם להתעסק עם זה, כי היום ב-5-16 זה יהיה בצורה X, אולי מחר ב-5-18 זה יהיה אחרת וכל הקוד שלכם לא שווה. אז לכן זה לא שייך לאיך זה נמצא בממורי. כשמדברים על אנקודינג, מדברים אותו רק על I.O. לעניות דעתי, ויש ויכוחים על זה, אבל זו הדעה המאוד מאוד חזקה שלי. מדובר על טקסט פייל, על פייג'ס, על דפים שהורדתם מהאינטרנט, סופט און סורס קוד וסטרינגס בכוחו, טקסט סטרינגס דרך הפייפס וכו' וכו' וכו', רק I.O. טוב, כאן, מה שכתוב כאן זה מה שאמרתי מקודם בעל פה, ולא בהכרח איך זה נמצא בזה, ודרך אגב, במאמר מוסגר, תכף תראו, נדבר על זה שוב כשאני אגיע ל-UTF-8 המכובד עצמו, שהוא הכי פופולרי היום. קודם כל הוא, הקידוד של יוניקוד הוא משתנה באורך, הוא בין 1 ל-4 בייטס. שהבית הראשון מייצג את האסקי. אסקי לא לטינואן, כלומר, ה-127 קרקטרס הראשונים של אסקי. ואתם רואים, יש לכם אפס ראשון בבית הראשון, זה אסקי. מה זה אומר? זה אומר שאם אתם קוראים באמת פיור אסקי, זה יוניקוד כמו גם הוא באצילים של מולייר. כל ימיו הוא דיבר פרוזה ולא ידע. כל מי שדיבר רק אסקי דיבר UTF-8, גם אם הוא לא ידע זה. טוב, ואז איך עושים את זה, הטריקים הידועים, אם זה מתחיל באחת וכולי, כל הזה. ורק אם יש לכם את כל ה... את כל ה-20 וכמה ארפוך, 21 ביטים המלאים, אתם זקוקים לכל הארבע ביטים. עברית, דורשת בדרך כלל את שני בייטים. לא יותר. וזה לא נורא, היום סך הכל הגיגה בייטים בממורי, ברם, הם זולים, על הדיסק הם זולים עוד יותר, אין בעיה. UTF-16, שוב, שני, זה אורך משתנה, מילה אחת או שתי מילים של 16 ביטים, וקוד פוינטס מ-0000 עד 4F'ים, הם במילה הראשונה של ה... אבל זה לא יכול להיות, זה צריך להיות עד 7FFF וב-16 ביטים הראשונים, וזה יציג את רוב השפות בעולם. ויש גם את ה-UTF-32, זה פשוט, אתה מייצג את כל ה-21 ביטים של יוניקוד במילה אחת של 32 ביט, ובא לציון גואל. עכשיו, כשיש לנו 16 ביט או 32 ביט, נכנס לפעולה, נכנסת השאלה האם זה little endian או big endian. אתם יודעים למה, מאיפה האנדיאן מגיע? הביט והזה? מסעות גוליבר, מכירים? במסעות גוליבר, שני העמים, בארץ ליליפוט חיו שני עמים, היו שתי מדינות. אחת שאכלו את הביצה מהצד החד שלה,
והשניים שאכלו את הביצה מאחד הכהל. אלה היו ביג אינדיאנס והשניים היו ליטל אינדיאנס. ומי שהמציא את הביג אינדיאן צריך במחשבים עכשיו, אני עברתי במחשבים, עזבתי את, את זהו, נו, סוויפט. מי שהמציא את הביג אינדיאן, מה עושה? אינטל עושה ביג אינדיאן? ליטל. מי שהמציא את הביג צריך למרוח אותו בזפת, לגלגל בנוצות ולגרש מהעיר. זה טלטול גמור, אבל לא חושב. אבל כדי שתדעו, מגיע אליכם קובץ, ואתם, מי שיצר אותו, יצר אותו על אחד מהאינדיאנס, ביג או ליטל. אתם יכולים להיות שאתם אותו או הפוך. איך תדעו? מכניסים, יש לזה, הבית הארבע, שני הביתים הראשונים, קוראים להם את הבית אודמרק, הבום, ופשוט זה הקוד פוינט FFFE, שזה ברור, אתם מגלים אם זה ככה או ככה, אז אתם יודעים האם כל הקובץ הוא ביג אינדיאן או ליטל אינדיאן, ואתם יכולים לפחות בתיאוריה לפתוח אותו נכון. canonical equivalence. אתם זוכרים, קודם שאלתי אתכם, מה אם אתם רוצים לגלות את ה-A עם הזה? למשל גרסון בצרפתית. אז יש, על ה-C יש את ה... לא זוכר איך קוראים לזה, לא דובר צרפתית. סליחה? טאב כזה, כן. אבל לא, C זה מספיק לרובנו, אז אתם רוצים גרסון ב-C בלי ה... אז השאלה איך אנחנו מנטרלים את זה? הגדיר, יוניקוד הגדיר זה, טוב, את כל האלה הסברתי. סיים, הוא אמר ככה, canonical equivalence זה שזה נראה ומייצג אותו דבר, והמובן שלו הוא אותו דבר. שתי צורות של canonical equivalent, בתנאי שהן נראות אותו דבר ואומרות אותו דבר. A עם העיגול למעלה, בצורה א' או בצורה ב' או ג', הם canonical equivalent. יש, הם הגדירו עוד משהו, compatibility equivalence. עכשיו, הם יכולים, אם לשתי entities של Unicode יש צורה שונה, אבל מובן שווה, אז הם compatibility equivalent. למשל, ה-FF, יש לי גטורה של FF צמודה, זה קרקטר אחד. אבל אם תכתבו F ועוד F פשוט, זה compatible. צורות קומפטיביליות. זה חשוב לאותה בעיה של חיפוש, של מיון, של השוואה, של סטרינגים ושל אותיות. ועכשיו, זה תלוי באפליקציה. אם אתם רוצים למיין לפי האלף בית, אז FF או הקרקטר, שני אפים על זה, אני לא זוכר איך קוראים לו, הם אותו דבר. כי אתם לא רוצים, אם מישהו כתב ככה או כתב אחרת, אתם רוצים שזה ימויין אותו דבר. אבל אם אתם רוצים לחפש משהו שדווקא כתוב ככה, אז זה לא אותו דבר. אז זה הכל תמיד באפליקציה עם
הקומפטיביליטי מספיק או לא. מישהו קנוניקל אקוויוולנט הוא גם קומפטיבל, אבל לא להפך. התהליך של נורמליזיישן הוא מאוד מאוד חשוב, כי לדוגמה, אני ראיתי כל הדוגמאות של היותר מסובכות, היו עוד בסיסית ועוד אחד, למשל העיגול למעלה או הסגול למטה, או כל מיני, או קמץ ומה שזה לא יהיה. זה לא כל כך, זה לא המקרים הכי מסובכים. באחת מהשפות ההודיות, שנדמה לי כותבים בה גם בטיבט, אז אתם יכולים לשים נספחים כאלה לקרקטר, אתם יכולים לשים גם לפני, גם אחרי, גם למעלה, גם למטה, שזה, שהחיים יהיו יותר קלים. אז כל הדברים האלה יכולים להיות שיש למשהו שנראה תו אחד על הנייר או על המסך, יכול להיות שמאחוריו עומדים שניים, שלושה ויותר code points של Unicode. עכשיו שאתם רוצים, מי שהכניס אותם, למשל סגול עם דגש, כף עם דגש וסגול למטה. שלושה קוד פוינט לפחות. ואין טעמי המקרא. סליחה? ואין טעמי המקרא. ואין נוסיף לזה טעמי המקרא, זה יסבך את החיים, ולמי שיודע ערבית יודע שאפשר לסבך עוד יותר את החיים שם. ואז השאלה, מי שהכניס אותם, באיזה דרך הוא הכניס אותם? אחד לפני השני, שני לפני הראשון, קודם הדגש ואחר כך הסגול, קודם הסגול, אחר כך הזה, הדגש, ועכשיו אתם רוצים לחפש את הכלב עם הסגול. איך תחפשו את זה? אז קודם כל אומרים, לפני שאתם עושים השוואה, אתם צריכים לעשות נורמליזיישן. טוב, אז בשביל זה, היושב במרומים המציא את החבילה של פרל, או בעצם לא הוא, מישהו אחר. שקוראים לה נורמליזיישן, אנחנו נראה אותה עוד רגע, אני חושב. וכבר עשו את זה בשבילכם, את שני הסטרינגים שאתם רוצים להשוות על מנת לעשות מיון או סורטינג או השוואה או חיפוש או כל הדברים האלה, אתם קודם כל צריכים לעשות נורמליזציה, ויש כללים ביוניקוד איך לעשות נורמליזציה. אני האמת לא השתמשתי בחבילה הזאת של נורמליזציה, כי לא הייתי צריך את זה, אבל אני, בתיאוריה אני יודע שזה קיים. ויש אם הייתי יודע להסביר, אני מרגיש מאוד מחוץ למים, כדג מחוץ למים עם כל מה שאני הולך להגיד כאן בסוף ובשקף הבא. אני רק רוצה להביא לתשומת לבכם שהדבר הזה קיים. אני לא השתמשתי בזה, אני לא יודע איך לעבוד עם זה, אבל כדאי שתדעו שזה קיים אם תצטרכו את זה, ותוכלו לחפש, אין בעיה למצוא חומר על זה, אני פשוט לא טרחתי. אז הנה, זו החבילה, use Unicode, normalize wine, NFD זה אחת מהצורות האלה, תכף נראה את הארבע צורות. אבל יש סטנדרט נורמליזיישן אלגוריתם, פלורל, יש ארבעה. והם לוקחים את הסדרה של הקוד פוינט שמייצגים משהו ומסדרים אותה כמו שצריך, לפי התקן. אתם רואים כאן את ה-NFD, NFC, אלה הם צורות, זה הקודים של היוניקוד, אלה ההגדרות. אתם רואים, יש קנוניקל וקומפטיביליטי וסוגריים. עכשיו, תשימו לב, תתעלמו מה-NF, זה Normalization Form, אבל כל הארבעה מתחילים ב-NF. אז מה שחשוב לכם זה C, קנוניקל,
קל, וכיוון שקומפטיביליטי זה גם ב-C, אז כאן הם לקחו K, כדי להגיד שזה קומפטיביל, כמו בצבעים יש C, M, Y, K, כש-K עומד בשביל black. למה הוא עומד בשביל black? מפני שה-B כבר תפוס על ידי ה-blue. אז אי אפשר, אז גם כאן עצו, תחשבו על K כקומפטיביל. אותו דבר. ושוב, אחד הוא לפי הקנוניקל והשני קומפטיביל, וזה דיקומפוזישן וזה קומפוזישן, מרכיבים ומפרקים. הדיקומפוזישן זה אומר שיש A והצ'ופצ'ק הזה לזה, הדיקומפוזישן יפריד אותו ל-A פשוט ולעיגול למעלה, והקומפוזישן ירכיב אותם בחזרה. עושים את זה, אני לא יודע למה. טוב, עד עכשיו דיברנו על יוניקוד, מה עם פרל? אז פרל סופורט של יוניקוד זה אומר שאנחנו צריכים לדבר על סטרינגס, על טקסט איו, על רגולר אקספרשן ועל נורמליזיישן. על הנורמליזיישן אנחנו וואלה, אני עברתי מזמן את הזמן, אבל התחלנו 10 דקות אחרי זה, אז אני מרשה לעצמי. בואו נעבור על זה מהר, כי כאן הגענו לדבר הבאמת חשוב. פרל סטרינג, אמרתי, הם יוניקוד. אומרים שהם בפנים UTF-8, אני לא מאמין, מפני שזה גוזל הרבה מאוד סייקלס של מחשב לעשות את הדיקודינג כל פעם שרוצים לעשות את זה. אמרתי, כבר אין לנו זמן לדלג על זה, יהיה, המצגת תהיה באתר, אז תוכלו לזה. קודם כל, כדי שהסטרינגים בתוך הסקריפט שלכם, בתוך התוכנה, יוכלו להיות יוניקוד, אתם צריכים לשים למעלה use UTF-8. אישית, אני מציע שכשאתם מתחילים קובץ חדש, אוטומטית שיש על use warning, use strict, use UTF-8, לא מזיק. אני לא מאמין שיש לכם משהו שיתקשל, אלא אני טועה, אבל שזה. ואז תוכלו לכתוב דברים כאלה. תוכלו להכניס להש, תוכלו מספר תעודת זהות, לתרגם אותו ל-ILD, Israel ID, ו-English ID type שווה ID type של מספר ברשם, יעבוד, יתרגם, יופי, אין מים. לקחתי את זה מכל עובד. אני מדגיש את זה מאוד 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 ועוד פעם. אפילו אם הקוד שלכם הוא שמור בקובץ שהוא בנקודת UTF-8 או 16, ואפילו שיש לכם אדיטור שתומך ביוניקוד UTF-8 ואתם רואים את כל העברית או איזו שפה שאתם זקוקים לה, מוצג יפה. ואפילו שהאופן הוא כתוב, תכף אנחנו מגיע לזה UTF-8, ואפילו ששמתם את הבין מוד שגם עליו נדבר עוד רגע, זה לא יעזור לכם. אם לא יהיה את ה-Use UTF-8, זה לא יעבור. אני למדתי את זה בדרך הקשה, ואתה מתגע, אתה קורא קובץ UTF-8, נראה לכם עוד רגע איך אתם פותחים אותו, ואתם לוקחים את התוכן שלו וכותבים אותו לקובץ אחר, יופי, זה העברית שם כמו שצריך, כמו שקראתם, ככה כתבת. עשיתם את אותו סטרינג שקראתם ב-UTF-8, אתם כותבים אותו בתוכנה ועושים לו print או say, לא זה, זה garbage. אלא אם תכתבו את ה-use UTF-8. נעזוב את זה, אין לנו זמן.
תקראו את זה בזה. יש קוליישן, שוב, תדעו על זה, אני פשוט מתנצל. אתם בזמן הקדשתי לחלק הראשון. אז יש את ה... יש חבילה Unicode Collate שעושה קוליישן, כלומר מיון, הכל לפי הכללים של Unicode. זה טוב לעברית וטוב לכל מיני דברים אחרים. היום, מאוד חשוב. יש דרכים לעשות שכל ה-out, כל ה-IO יהיה ב-Unicode. אתם מכניסים, האנקודינג הוא לא חיוני, אבל מאוד מאוד מומלץ, כי זו עוד שכבה ב-IO שבודקת שהכל חוקי ותקף. UTF-8 או ISO-88597, שזה לטים. זה עברית, זה ה... אם זה עברית או שם עברית? בין ששם. אתם יכולים לקרוא את זה ב-ISO-8859 ולכתוב ב-UTF-8 ופרל יעשה את ההמרה. הוא תומך בכל האנקודים הידועים. או שאתם יכולים לעשות את זה על קובץ, בכל קובץ. Open my file handle, encoding Windows 1255. אז זה העברית. Windows 1255 זה העברית. והcode page, זה לא Unicode. ואז בצורה הזאת אתם גם לא צריכים לכתוב white character and print, את ה-warning. הזה. לחילופין, ובמקרה של סטנדרט נרו וסטנדרט אאוט, אין לכם דרך אחרת, אתם צריכים להכריז שהסטנדרט אאוט הוא אנקודינג UTF-8, ווינדו זה לא יעזור לכם, זה עדיין לכתוב גאובג' למסך, כי הקומנד ווינדו לא תמיד. אם מישהו יתקן אותי ויגיד לי איך עושים את זה, אני אודה לו מקרב הלב. סתם משהו שעליתי עליו לאחרונה, לא מזמן, אם אתם עובדים עם MySQL ואתם בתוך הדאטאבייס של סטרינגים בעברית והם מקודדים ב-UTF-8 ואתם מנסים לקרוא אותם, לא תצליחו אלא אם תכתבו כשאתם פותחים את זה, כשאתם עושים את ה-connect ומעבירים את ה-connection attributes לשם, אם לא יהיה שם MySQL enable UTF-8 true, הלך עליכם, לא יהיה העברית, או מה שזה לא יהיה, לא יגיע. זה בדרך כלל. לדוגמה, אנחנו רוצים להוריד מהאינטרנט קובץ בעברית, אז אתם רוצים להכניס אותו למשל ל-HTML טריגדר, אתם מכירים את זה? חלק מכן, מישהו? לא חשוב. זה חבילה מאוד מאוד שימושית וחשובה ונוחה לשימוש של ה-LWP, כל הדיסטריביושן של שמו LWP, ואז יש, אתם יכולים ליצור את ה-Tree Builder New ואתם צריכים לאכלס אותו, אתם יכולים לעשות New from file, אם לתת לו את הפיילים, אבל זה אומר שהוא ייקח איזשהו דיפולט של אנקודינג, לא UTF-8. אם אתם בכל זאת רוצים, Windows 12, סליחה, הדיפולט יהיה UTF-8, אבל אם הדף שלכם מקודד בעברית ואתם רוצים לייבא אותו על מנת בין השאר להפוך אותו באנגלית ל-UTF-8, אז אתם צריכים לפתוח אותו נכון. אז מה שאתם עושים, open file handle encoding windows 255 את ה-file name, ואז אתה עושה parse file ומעביר את ה-file handle, ככה הוא יודע שהוא מדבר
Windows 1255, הוא יקרא אותו, ובפנים, בתוך הבטן, הוא כבר יהיה עם BTF שינה. או Unicode באופן כללי. איפה זה? אתם יכולים לכתוב Unicode, אם ברגע שכתבתם UTF-8, use UTF-8, regular expression שבהם כתוב substitute mail לגוטמן בעברית, על הכיפה, יעבור. אתם יכולים גם לכתוב שלמשל, any Hebrew characters, slash p קטן, וזה יתפוס כל תו עברי שהוא, או לחילופין, slash p גדול, Hebrew point column זה הכל, חוץ מאות שיש עליה חולם עברי. Hebrew point column, חולם. וכאן יש רשימה של אתרים מומלצים למידע. אני הייתי מתחיל בראשון, יש לו כותרת לא הכי קטנה, וזה מזכיר לי, היה פעם איזה מחזה, אתם מצוירים מדי, בשביל להיות, שזה היה על מרסד, הקיצור שלו היה מרסד, ואז שאלו מישהו אם הוא ראה את המחזה, וזה היה משהו, משפט ארוך מאוד מהנוסח הזה, הוא אומר, לא, אבל קראתי את הכותרת. אז כאן, האם קראתם את המאמר הזה? לא, אבל קראתם עכשיו את הכותרת. אבל הייתי מתחיל שם, בכלל, יואל, איך קוראים לו? יואל ספולסקי הוא one of the tribe. יש לו אתר מאוד מאוד מומלץ עם המלצות איך לכתוב תוכנה, איך לא לכתוב תוכנה וכו'. זהו, סויריק שמעיתם בהרצאה שלו, נדמה לי שהוא יחבב אותו. כמובן את ה-Unicode standards, easy reading, כל ה-670 עמוד. קודם אמרתי 660, לא? וזה גרסה 6.0, כן? 6.1, כבר היא כנראה יותר. יש לכם את ה-Unicode standard annex מספר 9, Unicode bidirectional algorithm. יש Unicode Perl tutorial, supporting Perl, ב-Perl doc, Unifuck, אבל מה שהייתי מאוד ממליץ, ליום, לעבודה ביום-יום, האתר של תום קריסטיאנסן, Perl Unicode Cookbook, כל מיני רסיפיז, ואתם לא צריכים לקרוא שם את הספר, אלא אתם עוברים על התוכן, הנה זה הבעיה שלי, לוחצים על זה ויש לכם חצי מסך עם העמצות. שאלות שאולי אני אצליח לענות ואולי לא. טוב, אז זהו, תענו.